ערב טוב לכם ותודה ששבתם אלינו. אנחנו עדיין ביום השידורים המיוחד עובדים על זה, למען זכויות העובדים בישראל. שוויון נשים בעבודה הפך כבר לנושא שחוק, למרות שעדיין יש מקום גדול לשיפור, אבל הפעם אנחנו רוצים לעסוק בשאלת האימהות ושוק העבודה. האם שוק העבודה ערוך בכלל לקבל לשירותיו אימהות שרוצות לעבוד ברצינות ולגדל ילדים ברצינות לא פחותה, ואיך החקיקה עוזרת או מקשה על כך? איתי באולפן חבר הכנסת גדעון סער, מי שלזכותו נזקפים מספר חוקים למען זכויות הנשים, דוקטור הני זובידה מהמרכז הבינתחומי, ומיכל קרמי, מנכ"ל חברת השמה לעובדים בהייטק. שלום. הני, אנחנו דיברנו הרבה במשך השנים על עניין של אימהות וקריירה, והיום אנחנו באמת רוצים לבדוק עד כמה שוק העבודה מסוגל להכיל את השילוב הזה. מבחינה אובייקטיבית, שוק העבודה מסוגל להכיל כל דבר. אין שום בעיה ללדת ולהמשיך לעבוד באופן סדיר ורגיל. אין שום בעיה שבן הזוג יתפוס את מקום האישה בבית בזמן שהאישה חוזרת לעבודה מיד אחרי הלידה. אין שום בעיה בכל הנושא. מה עוד שאם אנחנו חושבים על זה מבחינה אובייקטיבית, זה גם מייצר מקומות עבודה. צריך מטפלות, צריך אנשים. המשפט הידוע הזה, צריך כפר שלם לגדל ילד, אבל לא כתוב במשפט כפר שלם של נשים. זאת אומרת שמבחינת האישה, אובייקטיבית אין שום בעיה. אני חושב שמה שקרה, אבל מבחינה חברתית, אנחנו באיזשהו מקום קיבלנו תפיסות שתפקיד ההורות בשלב צעיר הוא על האם, שזו תפיסה מוטעת, מעוותת של המציאות, שגורמת לכך שבעצם כמעסיקים בחברה שלנו אנחנו רואים איזושהי מין אפליה כלפי נשים צעירות. החשש, רגע, אולי תיכנסי לי להיריון, לא התא המשפחתי, אולי לא תוכלי לעבוד מסיבה זו או אחרת. אני חושב שאנחנו צריכים להפריד בין שני הדברים האלה. אני חושב שיש חשיבות מאוד גדולה. נשים את הדברים על השולחן ולומר, אלו הן הבניות חברתיות שאין להן מקום בעולם המודרני, ואין שום בעיה להיות אם ולהמשיך לעבוד במסלול קרייריסטי שהוא לעילה ולעילה פרופסיונלי. ועל בסיס של יכולות מוכחות בעבודה. אין שום בעיה בלהיות אם ללדת, ולהמשיך את המסלול הרגיל, בדיוק כמו כל גבר שעושה בשוק העבודה. כן. גדעון, אתה, עובדים עכשיו מדברים על החוק להארכת חופשת הלידה. אני רק אזכיר, עמדנו על 12 שבועות משך הרבה מאוד שנים, 53 שנה, הארכתם את חופשת הלידה ל-14 שבועות, וכרגע יש דיון על הארכה ביותר, שאני מבינה שהאוצר מאוד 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 מתנגד לזה, ואפילו מנסה להחזיר אותנו אחורה ל-12 שבועות. אתה מאמין שהחקיקה מהסוג הזה תעזור לשילוב של נשים בשוק העבודה? כן, אבל אולי קודם אני אתייחס לדברים של קודמי, כי הם מאוד חשובים. זה לא בדיוק נכון שאובייקטיבית אין שום בעיה. צריך להבין מה המצב. המצב הוא שיש שונות שהיא בחלקה נובעת מהטבע. בכל זאת, נשים יולדות, גברים לא יולדים, נשים בהיריון, גברים לא בהיריון. יש שונות. ואני אזכיר גם נשים מניקות בחלק מהמקרים. נכון, אי אפשר להתעלם, אי אפשר להתעלם מהשונות הזאת ולהגיד שהיא לא רלוונטית. צריך לנסות, האתגר של החברה המודרנית היא למתוח גשר של ברזל מעל השונות, שהוא הגשר של השוויון. וזה דבר שהוא מאוד מורכב, כי בדיוק בנושא הזה של החופשה, נכון שיש גם אלפי שנה של ציוויליזציה, של תפקודים הוריים מסורתיים, שהחברה ייקח לה הרבה מאוד דורות עד שהיא תשתחרר לכיוון של חברה באמת שוויונית, היא גם היום לא, הדפוסים לא שוויוניים. ובעצם השאלה היא, איך אני יוצר שוק עבודה שהוא ידידותי, או הוא יכול לאפשר את השילוב בין המחויבות, יות האוריות, והתעסוקתיות. והדבר הזה הוא בכלל לא פשוט. כאשר אנחנו מדברים למשל על אורך של חופשת לידה, מה הייתה הבעיה אצלנו? חופשת לידה מאוד קצרה היא בעיה, כי היא מציבה את האם בפני דילמה מאוד אכזרית, או לחזור לעבודה מוקדם מדי, לפי תפיסתה, אבל לא רק לפי תפיסתה, לפי כל המחקרים הבינלאומיים, לפי המינימום של ארגון העבודה הבינלאומי. שעומד על 14 שבועות, אבל זה נתפס כמינימום, או לוותר על מקום העבודה. זאת אומרת, כאשר אתה הולך לחופשת לידה קצרה מדי, אתה מציב את היולדת שהיא בפני דילמה מאוד מאוד אכזרית. ולכן אנחנו צריכים, אנחנו רוצים לאפשר את החזרה לשוק העבודה, נתנו רק דוגמה אחת, רק נושא אחד של חזרה מהלידה, תקופה סבירה של חופשת לידה, שאגב גם לפי תפיסתי לא צריכה להיות ארוכה באופן קיצוני. כי אם היא ארוכה באופן קיצוני, היא גם לא מעודדת חזרה לשוק התעסוקה. וזה מה שעשינו. אני מאמין היום ש-14 שבועות,
נכון שהאוצר רצה להשיג את זה לאחור, הוא לא יצליח, הוא גם ירד מזה בחוק ההסדרים האחרון. אני חושב שעדיין לא הגענו לאופטימום, ואני מקווה מאוד שבכנסת הבאה יהיה המשך של המהלך השני שהובלתי, שזה הערכה נוספת ל-16 שבועות. אני חושב שזה עדיין, אם מסתכלים גם במדינות אירופאיות מתוקנות אחרות... זה נמצא היום בקריאה ראשונה, נכון? זה עבר כבר קריאה ראשונה, ולכן אפשר להכין לזה בכנסת הבאה דין רציפות. מה האופטימום בעיניך? איזה חופשת לידה אתה רוצה לראות? לפי דעתי, משהו בין 16 ל-18 שבועות. צריך לזכור שאצלנו, בניגוד למדינות אחרות, החופשת לידה היא בשכר מלא, זאת אומרת, היא לא באחוז מסוים מהשכר, וזה באמת מאפשר מצב יחסית רגוע, אבל התקופה צריכה להיות קצת יותר משמעותית, וממה שהיא קיימת גם לפי החוק המתוקן, שכמו שאמר, תוקן אחרי הרבה מאוד שנים שהיינו במצב אחר. כן, מיכל, כן. את מעסיקה. נכון. איך את רואה את הנושא הזה של אימהות בשוק העבודה? את נתקלת באמת בצד השני של התמונה, לא רק בצרכים של האימא, גם בצרכים של המעסיקים. טוב, אז ראשית אני באמת שמחה לראות גברים פמיניסטים, אני נתקלת בהם הרבה מאוד. במיוחד בשנים האחרונות, אני גם נתקלת... כן, זה באמת יזור לציין שגדעון סער היה היושב ראש הראשון של הגבר של הוועדה לקידום מעמד האישה. אני גם חזיתי בו בפעולה, ואכן עבודה מצוינת. כן, עכשיו אפשר להמשיך. עכשיו אפשר להמשיך. אני הרבה מאוד שנים בתחום התעסוקה, גם כמעסיקה, ולא רק כמעסיקה, אלא כמעסיקה שמתמחה בשוק העבודה. כלומר, כמעסיקה שמספקת עובדים. שמשלמת עובדים. בדיוק. ואני, בניגוד לראייה האקדמית ולראייה החקיקתית, רואה את המציאות. והמציאות היא קשה, היא מורכבת, היא מסובכת. המציאות היא כזו שלכל דבר שאנשים מקבלות, לכל הטבה, יש תג של מחיר, למעשה. ולכן אני מצפה מהחקיקה לנסות ולהיות יצירתית במצב באמת מורכב ומתסכל. את יכולה באמת רק להסביר מהשטח מה זה אומר התג מחיר הזה, איך זה מתבטא? תראה, אני חושבת שכל אדם שמורחק ממקום עבודתו, וגידו נגע בזה, כן. יש לזה איזושהי השפעה והשלחה. למשל, את צריכה... בין אם זה להיריון או למסע לקוטב. אני ממש רוצה לשמוע, את כן. נגיד היום צריכה להתקשר, לשים אישה כן. בגילי הפוריות בעבודה. אני יכולה להגיד לך, אני יכולה להגיד לך, אני יכולה לספר לך לשיחה שהייתה ממש אמש, דיברתי עם מעסיק או מעסיקה, זה לא, לא משנה הזהות, משום שכשאתה מעסיק, אתה... כבר לא גבר או אישה, כן. אתה מעסיק, אתה צריך לדאוג לעסק שלך, ולא כל העסקים הם כאלה קונגלומרטים דורסניים, יש גם עסקים בימים אלה שנלחמים על חייהם ונדרשים ליותר גמישות עסקית. ושאלו אותי כשהתקשרתי על מנת להמליץ על אישה, אני בדרך כלל לא עושה את זה, אני מנכ"לית של החברה, אבל זה המקרה שרציתי להמליץ על עובדת מעולה לתחושתי, ושאלו אותי בת כמה היא. לא מתוך רצון באמת לדעת את גילה, כדי למקם אותה על ציר הפוריות, כפי שאמרת. אמרתי שהיא בת 30, ושאלו אותי אם יש לה ילדים, אמרתי שלא. שאלו אותי כמה זמן היא נשואה, אמרתי שנה. ופה ירד מסך אדום, וכל פעמוני ההזהרה צלצלו בעוז, והתחיל מסע התחמקויות. יכול להיות שהיא מתרבה ברגעים כמובן, ממש. אני כמובן לא נתתי לזה לקרות, והעליתי את הדברים על השולחן ושוחחתי על זה, ואני מקווה שבמקרה הזה הצלחתי, לא תמיד זה מצליח. אז ואת הכוונות... מבינה את המקום שהמעסיק בא ממנו, זאת אומרת, הוא באמת במצוקה אמיתית. אני היום, תשמעי, אני רואה את כל התמונה. אני רואה היום מעסיקים שהם במצוקה אמיתית, ואמרו לי, מעסיקים בזמן האחרון, אנחנו פוחדים, חוששים, להעסיק עובדות שעלולות, עשויות, עלולות זה כמובן הטרמינולוגיה כן. שלהם, להיכנס להיריון, משום שאז לא תהיה לי גמישות במצב שתהיה לי מצוקה עסקית. אוקיי, והנושא שוב, של האחת לא חופשת... צריך... זאת אומרת, אני מבינה, אם עד עכשיו דיברנו על נגיד אישה בהיריון, שאותו הריון אני, לתפיסתי לפחות לא ממש מפריע לכושר העבודה ולעיתים אפילו להפך. אבל אם עד עכשיו ידענו שהיא נעלמת לנו אחרי זה ל-12 שבועות, עכשיו זה 14 עם אופציה ליותר. זה כמו כל דבר, זה לא דיכוטומי, זה לא שזה רק טוב, או רק רע. זה פועל במציאות מאוד מורכבת, ואנחנו כנשים... מבחינת האישה, כן. את חושבת שעדיפה חופשת לידה ארוכה יותר, או מצומצמת? אני חושבת שמבחינת האישה, מבחינת הפרט, הראייה שלה, עדיף שתהיה לה אפשרות. מבחינת ראייה קצת יותר רחוקה ורחבה על מקומן של אנשים בשוק העבודה, ועל כל התקרות וקירות ורצפות זכוכית שאנחנו מוקפות בהן, צריך להיות יותר זהירים עם זה. ואולי באמת למצוא את שביל הזהב, כפי שגדעון חותר אליו. כן, אני אשמח. יש לי כמה הערות. אחד, השאלה שלך הראשונה שהופנתה אליי, הייתה לגבי הכושר ושוק העבודה היום ונושא הנשיות.
אני חושב שכל מה שאנחנו קוראים לו טבעי ומהטבע וכו' וכו', אין לו מקום בשיח הזה. זה לא טבעי שאנחנו הולכים למילואים, עם כל הכבוד. בשום מדינה בעולם, שום גבר לא קם, לוקח את הפק הלך והולך לשישה שבועות מילואים, ואם יש מלחמה, חס וחלילה, אז אנחנו נעלמים לחודשים. אף אחד לא קורא לזה משהו טבעי או בעיה. אז אישה יולדת, לנושא העניין המריטוקרטי, אני אקרא לזה different but equal, שונות עכשוות. יש משהו שהוא שונה בתהליכים הפיזיולוגיים הביולוגיים, אבל עם זאת, אני לא חושב שבכלל יש להעלות את זה על השולחן. כשאם אדם נכה פיזית, אנחנו לא מעלים בעיית הנחות שלו כשאנחנו מדברים, אני מכיר מרצים בכיסאות גלגלים או דברים אחרים, אני חושב שזה חלק מהעניין, אנחנו צריכים לקבל את זה. אני מסכים איתך שיש עניין של היסטוריה מאוד ארוכה, שעל הבסיס הזה נוצרו המון הפרדות. לגבי הנושא השני של ההיעדרות ממקום העבודה וחופשת הלידה, אני רק רוצה לציין לפאנל שלא בהכרח האישה צריכה לקחת את חופשת הלידה המלאה. זאת אומרת, יש היום אפשרות להתחלק בחופשת הלידה. משתמשים בזה במדינת ישראל אולי 200 גברים בשנה. כן, וזה עוד אחת מהבעיות שאני חושב שוב פעם. זה היה בפאניקה מזה והסתבר ש... זה לא בעיה טבעית אבל. זו בעיה של תרבות, של חברה, של תובנה, של מה הוא מפרנס עיקרי. ואם אנחנו מתחילים לחשוב על זה, אז אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על מדרג השכר, על העובדה שנשים מרוויחות 60 אגורות לשקל של גבר בעבודה זהה, והשכלה זהה. ואז אנחנו פותחים תיבת פנדורה אחרת לגמרי שהיא צריכה להיות. אני רוצה שנייה להחזיר אותנו לחופשת הלידה של הגברים. אתה בעצם מכיר באופן אישי את הנושא הזה, את החלוקה. כן, אני והבת זוג שלי, בזמן הדוקטורט בארצות הברית, לפני שיצאנו לדוקטורט, יצאנו עם ילד בן שנה, והגענו לארצות הברית, ואז אמרנו שמי שיתקדם יותר מהר בעבודה, הוא זה שיקח את הזמן לכתוב את הדוקטורט, לסיים את העבודה שלו ולצאת לשוק העבודה, והשני יהיה בבית. אנחנו היינו בשתי אוניברסיטאות בניו יורק, אני הייתי ב-NYU, אביבה הייתה ב-CUNY, ואז אביבה הצליחה להיכנס לפרויקט מדהים. וישבנו בבית והייתה שיחה ואמרתי שבוא נחזור להסכם המקורי, את תלכי לעשות את שלך ואני יושב בבית. ואז אמרו, הרבה אנשים אמרו, תראו, א', הפרוספקט, כאילו הסיכויים של גבר לקבל עבודה אקדמית הם יותר גבוהים, ב', כדאי שתעשה את זה זריז אם אתם רוצים עוד ילדים, אבל אנחנו החלטנו לעשות אחרת. אביבה יצא לשנתיים, סיימה את העבודה שלה, קיבלה עבודה, הפכה לאסיסטנט פרופסור, ואז מה שעשינו זה היה לנו מספיק כסף לסחור עזרה, ואז אני חזרתי לסיים את הדוקטורט שלי. אני חושב ככלל, זה לא פוגע. כן. גדעון, אתה יכול לדמיין מצב כזה ברמה האישית, שאתה לוקח חופשת לידה? טוב, אנחנו כבר עברנו את הגילים שזה קורה, ובפועל הגעת, אבל גם המצב החוקי אז שונה, וזה לא ניתן. אני רוצה רק להסביר, אני רוצה להסביר מה המצב המשפטי בישראל, כי הוא מאוד רלוונטי, והוא שונה... ואז תענה לי על השאלה אישית. בהחלט, והוא שונה מהמצב שקיים במדינות אחרות בעולם. כאן בארץ אין חופשת לידה מוקנית לגבר. אם הגבר רוצה לקחת חופשת לידה, זה על חשבון חופשת הלידה של האישה, עד כדי מחצית חופשת הלידה. עכשיו, אני לא ילדתי, אבל יש פה כנראה יותר מומחיות ממני. גם הגוף צריך להתאושש. זה דבר שהוא ב-90% מהמקרים, הוא לא רק תהליך, הוא תהליך שנוגע גם פיזיולוגי וגם אחר. ומאוד קשה לי... כמו שאתה יודע, אפשר גם לפתור באמת את הדברים האלה, להוסיף אולי חופשת לידה או לא בשכר מלא. אז זאת השאלה. אנחנו נהיה חברה באמת, נהיה במצב שוויוני, כאשר חופשת הלידה לגבר היא לא תהיה על חשבון חופשת הלידה של האישה, בטח לא אחרי 7 שבועות, וקודם 6 שבועות במצב החוקי הקודם. זה שישה דבר שבועות קיצור. זה מה שנקרא משכב לידה. נכון, משהו... אז לכן זה בלתי ספיר. באופן אישי, בהחלט זה דבר שאני יכול להעלות על הדעת, התקופה של הזאת היא קצת מאחוריי, אבל בעיניי זה בהחלט סביר, ולא, אין בזה שום דבר מוזר. אבל לפי דעתי, אנחנו, החוק במתכונת הקיימת שלו, אנחנו צריכים לשנות אותו. העובדה שכל כך מעט מנצלים אותו, היא מצד אחד אומרת לנו, החברה שלנו היא מאוד שמרנית בתפקודים ההוריים המסורתיים שלה, אבל מצד שני היא אומרת לנו שזה באמת לא ריאלי לבוא על חשבון האישה, וצריך להיות פה הסדר אחר, שאגב, היום לגבר אין חופשה מוקנית בחוק, אפילו ביום של ברית המילה של הבן שלו, שזה גם דבר שצריך לתקן. כן. אבל עוד פעם, מתוך אותה תפיסה שהיא תפיסה מסוימת על ההוריות. כן, החופשה היחידה המוקנה בחוק זה באמת חופשת המילואים לגבר. נכון, זה כבר נושא אחר. זה כבר נושא אחר.